היום במדע בבית, משאבת מים אוטומטית. שלום, היום נמצא איתי כאן מאור. שלום מאור. שלום. ומאור יעזור לי לעשות את הניסוי לבנות משאבה. אתה מאמין, מאור, שאפשר לבנות משאבה מ4 קשיות? לא. אוקיי, אז בואו נראה איך אפשר לעשות את זה. אז קח קשית בבקשה. צריך קשיות מתקפלות, וקח עוד קשית, ופשוט תכניס קשית אחת בתוך השנייה ככה. תקפל, את הקצה הקצר תכניס לקצה הארוך, ככה. אוקיי, מה עכשיו? עכשיו ניקח עוד קשיות שחיברנו, צריך ליצור את העוד חטא שיש לה רגל אחת ארוכה ורגל אחת קצרה. הנה, יצרנו את האות חץ, יש לה רגל אחת ארוכה ורגל אחת קצרה. עכשיו, על כל החיבורים שעשינו, צריך לשים סלוטאפ או נייר דבק. הנה, אני שם על החיבור נייר דבק, כדי שיאטום אותו. לאטום טוב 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 את החיבורים. עשינו את האות חץ מ3 קשים, אפשר, אם יש לכם מים רחוקים יותר, לעשות את זה מ4 קשים. ועכשיו, מה שיקרה, אני אשאב טיפ טיפה מים, לפחות רק בפעם הראשונה, וכל הקש יהיה מלא במים. ואז מה שיקרה, יש לנו כאן עמוד מלא במים, וכאן עמוד מלא במים. אבל בגלל שהעמוד כאן הרבה יותר גבוה, והוא מגיע לגובה הרבה יותר נמוך, הלחץ של המים כאן בתחתית יהיה הרבה יותר חזק מהלחץ כאן. אז מה שיקרה, שהמים יזלו מכאן. ברגע שהם יזלו מכאן, בגלל שיבצר כאן לרגע תת לחץ, ברגע שהמים נוזלים, אז המים ימשיכו לזרום מהקצה הזה, ולחץ האוויר ילחץ אותם דרך הקשית, והם יעברו ויעברו ויעברו עד שהכוס תתרוקן לגמרי. אז כדי להתחיל את התהליך, אני מכניס את הקשית לתוך המים ואני שואב, וברגע שהגיעו המים לפה שלי, אני אטום אותם עם האצבע. אטום את הקשית עם האצבע. סגרתי עם האצבע, עכשיו אני פותח. שימו לב. שימו לב, הכוס מתרוקנת, המים עולים למעלה, עוברים את החטא ונשאבים עד למטה. ראית? זה שאב את כל הכוס. וואי. לעיקרון הזה קוראים עיקרון הסיפון, או הגשתה בשפה קדומה, וזה עיקרון שאם אתם רוצים נגיד לרוקן רק אקווריום בלי להתחיל לשאוב כוסות לאט לאט, אתם צריכים בסך הכל צינור, למלא אותו פעם אחת, לשים כלי יותר נמוך מתחת, מה שחשוב שהקצה אחד יהיה יותר נמוך מהקצה של הכלי שאותו רוצים לרוקן. ברגע שמילאתם פעם אחת, זה כבר ממשיך באופן אוטומטי ונשאב באופן אוטומטי. וואי, איזה מגניב זה.